הנה, אורל מתקשר. מה קורה, אחי? בסדר גמור, יעקב. איך אתה? וואלה, ברוך השם, אחי. מחכה לתעודה. וואלה, שתדע, יעקב, אני מאוד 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 מאוכזב עליך. למה? מה קרה, אחי? הנתונים שהשארת לי פה על הפתק עם הטבעת, הם בכלל לא קרובים בכלל למציאות. אני מבקש ממך, יעקב, אל תרשום אצלי יותר על פתק. לא צורה בכלל, זה השם שלי והמוntים שלי. ווואלה, ציפיתי ממך ליותר, יעקב. החזקתי ממך. באמת החזקתי ממך. אחד שיודע להסתכל בלופה. ודרך אגב, שתדע שהנתונים בכלל במציאות הם FVS1. אורל, שתדע לך שאתה מקצוען, אלוף ותותח, ושכל זה נעשה בשביל סרטון. אני הבאתי לך את הטבעת כדי שתבדוק את הנתונים, בידיעה שמה שאני רושם על הנייר הם לא נכונים, ורציתי לראות אם אתה תעמוד בזה. תדע שאתה אלוף, ושזה נכנס לסרטון שיעלה אצלי ברשתות. מקצוען אתה, באמא, מקצוען. יאללה, אז תוציא על FVS1, אני בא לאסוף אותה. יאללה, סגור. יאללה, אח שלי. ביי, ביי. ראיתם? לא רושמים על פתק ומביאים למעבדה, אין דבר כזה. הם חייבים לבדוק כי זה השם שלהם והרזומה שלהם.